הערב, מפגש פסגה. רמי הויברגר מהחמישייה הקאמרית, ברעיון בלעדי עם נשיאה המנוח של הודו, מהטמה גנדי. תגיד להודי שאני אשאל אותו בעברית, שיענה לי באנגלית. He'll ask you in Hebrew and you'll answer him in English. Yes. ערב טוב, מר גנדי. Yes. מר גנדי, אתה הובלת אחריך אומה שלמה במה שאתה עצמך כינית מאבק לא אלים. Yes. בעצם יישמת את אחד מעקרונות הנצרות, הושט את הלחי השנייה. Yes. מר גנדי, אתה לימדת את העולם שאין מעשה אלימות מביא אחריו בהכרח מעשה אלימות כתשובה. Yes. בעצם לימדת עם שלם שהתשובה לאלימות היא לא אלימות. Yes. אתה תמשיך להתנגד לאלימות בכל מצב. Yes. קראת לעם שלם. Yes. לעם שלם. Yes. שלא להגיב באלימות בכל מצב. Yes. התשובה לאלימות היא לא אלימות. Yes. סך המהטמה. תראה, אם אני הבנתי נכון את השאלה שלך, אני אנסה קצת לפזר את הערפל. מיכלי היא בראש ובראשונה אשת קריירה, מצליחה. המצליחה גם לממש את הנשיות במובן הקלאסי. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו מאיפה שואבת האישה המודרנית את כל האנרגיות האלה. היא עובדת משמונה בבוקר עד שמונה בערב, ועם זאת השולחן ערוך ערב-ערב. היא מנקה ומבשלת, היא משכיבה את הילדים לישון, ועם זאת, מנהלת קריירה מאוד מצליחה. נדמה לי שזה היה אוסקר ויילד שאמר שהנשים הם ההוכחה לניצחון הגשמי על הרוחני, בעוד אנו הגברים, אנו ההוכחה לניצחון הרוחני על המוסרי. אם הגברים הם הוכחה לניצחון הרוחני על המוסרי, והנשים הם ניצחון הגשמי על הרוחני, יוצא שיש לנו את ניצחון הגשמי על הרוחני. או להפך. שלום, אני יכול לעזור לך? כן, אני ראיתי אצלכם את ה... לנשים. כן. זה בא עם זה, נכון? יש לנו את הגרסה האירופאית, או את הגרסה האמריקאית. מה אתה מעדיף? אני לא כל כך יודע, אבל זה עם זה, נכון? תרשה לי להציע לך משהו חדש לגמרי. על זה שמעת? על זה... עוד לא שמעתי. או אני יכול להציע לך את הגרסה היותר פשוטה של זה. וזה גם... וגם... זה מגיע או ככה... או ככה. אם אתה יודע למה אני מתכוון. כן, אוקיי, אז אני אקח חבילה של שישה. שישה. ועם זה? כן. אוקיי. ו...
אני מצטער, זה נגמר. לא, כמה זה עולה? אתה יודע, בערך לגובה... לא, לשלם. לשלם זה ב... קופה. קופה. תודה. יום טוב. סליחה, כמה אמרת שזה יעלה? בצ'קים או במזומן? טן טן. פזוליני. אינטרוויסטה. ניפגש בסיבוב. אני לא יודע. שלום, זה מר דוברת. שלום, אני מצטער על השעה, אני יודע שהיא קצת גבולית. מה? אחת בלילה. בעצם חמישה ל. טוב, בקיצור, מדבר יגאל. יגאל בן זכאי, הגיס של נירה. נירה זמיר, שעבדה אצלך פעם במשרד, אם אתה זוכר. ובכן, אחותה שאני די מיודד איתה, הפנתה אותי אליך. באיזה עניין? לא, לא בעניין הניקיון. העניין הוא כזה, תראה... אני עשיתי מינוי לספריית וידאו, ואני שמעתי שאתה ככה די מתמצא בסרטים. אז חובב אמנם, אבל די רציני שמעתי. אז חשבתי שאולי אתה תוכל לעזור לי ולהמליץ לי על איזה סרט. מה? לא צריך לחוס, תבין אותי. תשמע, אני עשיתי מנוי של 50 סרטים, זה למעלה מ-200 שקלים, זה יוצא איזה 4.5 שקלים לסרט. אני לא רוצה לקחת סרט אחד וליפול איתו. לא כל שכן שני סרטים, שני סרטים זה כבר יוצא איזה הוצאה של 9 שקלים, שלושה סרטים זה כבר יוצא הוצאה של 13.5 שקלים, ואני לא רוצה להמשיך. מדובר פה בסכומים. אבל למה חוצפה? נו באמת, אז מה, אתה לא יכול להמליץ לי על סרט? מה, אני מצלצל לך כל יום? אני לא איזה פריק של וידאו או משהו כזה, נכון? אני מבקש ממך שתמליץ לי פעם בשבוע, זה כל כך קשה. נו, יכולת כבר להגיד? אל תנתק, יכולת כבר להגיד. בחלום של קישלובסקי, זה כולל גם את סיפור קצר על אהבה? זה כולל גם את סיפור קצר על אהבה בגרסה הארוכה וגם את לא תרצח בגרסה הארוכה. אה, זה הגרסת הארוכות, לא? כן, משהו צילם עם מחפש. סלח לי, סלח לי. נשים רעבות למין שתיים, זה ההמשך של חלק אחד או של סרט חדש לגמרי? אני לא יודע. אז מי יודע? מה שיש זה מה שיש שם. בכל אופן, הוא הכניס את זה יחד לגרסה הארוכה. לא טוב. אתה מכיר? מה קרה? אני צריך את הוורסיה הארוכה. עמוק אבל לאט? אני צריך את הוורסיה הקצרה. יש לי את הוורסיה הקצרה, אבל בבטא. וזה גם עם אחמטובה? כן, זה עם אחמטובה ועם ה... אתה יודע מי עושה לו את הבום שם, הרומנים? טנדרנסקי. סלח לי, הפה הלוהט, זה מדובב לגרמנית או שזה שפת המקור? סליחה, רק רגע. טנדרנסקי. אני מבקש ממך לא לומר את שמות הסרטים בקול רם. יש פה לקוחות. בסדר, בסדר. באיזה בעלי חיים בדיוק מדובר פה? סליחה, יש פה ילדים. איפה, פה? ארבע וחצי שקלים. שלום, מר אינגבר. שלום. שמעתי שאתה די ככה מתמצא בסרטים. חובב אמנם, אבל די רציני. אני עשיתי מינוי בספריית וידאו, רציתי לדעת אם אתה יכול להמליץ לי. תשמע, אתה בוקר לי לקרב, שיהיה חולרה, ימשך גם חולרה, יתפוס אותך ברחוב, אני אקרח לבוסס לך את הצורה לך, ולבוא למשפחה שלך, ואוכל בתחת, כמובן חוליגנים.
איזה אנשים. ערב טוב, אפשר לעזור לך? שלום, לא במשרד נמצא? מי מחפש אותו? אף אחד. סליחה? אף אחד, לא במשרד נמצא? אני מצטערת, הוא יצא. מישהו אחר יכול לעזור לך? מתי הוא חוזר? עוד שעה. מה? יש פה אחד שמחפשת לא במשרד, מתי הוא חוזר? מי זה? הוא שואל מי זה? אף אחד. אף אחד. תקחי הודעה. מה? מתי חוזר לא במשרד? עוד שעה. תקחי הודעה. מה למסור? תגידי לו שיחזיר לי צלצול, רוצה לדבר איתו. יחזיר לי צלצול? כן, ותגידי לו שאף אחד לא יכול לעזור לו. בסדר. עם מי דיברתי? לא חשוב, אני אמסור לו. תודה, להתראות. להתראות. לא חשוב, אני אמסור לו? מה? תגידי, התקשר מתי הצ'ק שלי יהיה מוכן? כן, לפני שעה. מה אמרת לו? שישאל את לא עושה כלום ומרוויח מיליונים. פעם בא שהוא התקשר, תגידי לו שיחפש את דילו נורמלי, כולם ירוויחו מזה. בסדר. ותעשי טובה, תתקשרי לשמנה שנפלה עליי עם כל המשפחה שלה, תגידי לה שאני מגיע ב8. אתם יוצאים? ארוחת ערב זה כולם מלקקים לו. שלום. בעלה בוגד בה וכל העולם יודע רק אילו. עוד שעה ביקש למסור שיש לכם ארוחת ערב. עוד שעה. כן. כן. כן, להתראות. שלום, אני מצטער, אני מחפש את גולמינץ, אמרו לי שזה בקומה 15, אבל אף אחד לא ידע באיזה חדר זה, אמרו לי לשאול כאן. מחכים לך? כן. עוד שעה, נמצא כאן מצטער, אני מחפש את גולמינץ, אמרו לי שזה בקומה 15, אבל אף אחד לא יודע באיזה חדר זה, אמרו לי לשאול כאן. שיכנס או שיחכה בחוץ? שיחזור עוד שעה. נכנס? חכה בחוץ. סליחה? מסתיר. אגוזי 94, החטיף האגדי של אלית, עכשיו בדגן חדש. יותר אגוזים, אוורירי יותר, קרמל משובח. כן, כן, ואני רוצה שתמסרי לרפי, כשאני מגיע לאולפן, שלא ישאל אותי לא על הגובה ולא על הגיל, כן. לא על הגובה ולא על הגיל, זה חשוב לי. אוקיי, טוב, להתראות, שלום, ביי. לא באמת, אני רוצה להפריך את העניין הזה כבר עכשיו. כבר עכשיו אני רוצה להפריך את העניין הזה. אנשים רואים אותי ברחוב ואומרים, הנה הקטן הזה מהטלוויזיה. אמא, אמא, הנה הקטן הזה מהטלוויזיה. הנה הקטן הזה מהטלוויזיה? אולי אני מוציא דברים מפרופורציות. אבל אני נראה לכם נמוך קומה? לא באמת. אני נראה לכם נמוך קומה? 1.80 מטר. 1.80 מטר. זה רק בשביל הטלוויזיה אני הולך נמוך. זה הכל עניין של פרופורציות. פרספקטיבה. פרספקטיבה. אני אסביר לכם. אני מתקרב למצלמה, עכשיו אני מתקרב למצלמה, הופ, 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 אני גודל. אני מתרחק מהמצלמה, הופ, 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 אני נעשה נמוך. זו התמונה שלי בחמישייה הקאמרית, זה אני. תמונה של חמישייה הקאמרית לפני שהתחלנו להצטלם. תמונה אחת שווה 1,000 מילים. מה? מה? נכון, בגלל שאת אחותי הגדולה, מותר לי לשאול אותך? מה? דברים שאסור? כן. שכבת עם גבר כבר, נכון? כן. איך זה? איך זה? אני אגיד לך בדיוק איך זה. את מכירה מרס בר? הממתק? כן. אז נכון, שלפני שפותחים אותו, לא יודעים מה יהיה בפנים, כי מבחוץ זה נראה בדיוק כמו כל ממתק אחר. ונכון, שבגלל הדבש, אז שנותנים ביס, הדבש נוזל על הסנטר. נכון. אז זה בדיוק אותו דבר. הלו, אימא? אימא, שמעתי שאת ככה מתמצאת בסרטים. חשבתי אולי תוכלי להמליץ לי על איזה סרט. אני עשיתי מנוי בספריית וידאו.
מפגינים נגד הקניבליזם הנורא והמשתולל. לא ייתכן שבסוף המאה ה-20, שבכל העולם גוברת המודעות נגד מילי רוב ופרווה, וחוקים חדשים נחקקים נגד ציד חיות, בארץ ממשיכים ללכת עם המילים האלה. לא יאומן שדווקא העם שלנו, שידוע ברגישותו המוסרית, ממשיך להרוג חיות בשביל לייצר מילים. אני קורא לכל החיילים והאזרחים לשרוף את מעילי הדובון. בושה! ולרצונים אני קורא, די עם הרג הדובונים כדי לעשות מעילים. הדובון הוא חיה קטנה ולא מזיקה. בושה! אפילו לא טוב. בושה! שתדעו, בושה! שתדעו, בושה! שתדעו, מכל 9 דובונים קטנים עושים מעיל אחד. אני אומר עוד פעם, 9 דובונים זה מעיל! די להרג הדובון! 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 משולם! דובון! משולם! תגיד, אתה חומד לצום? לא. לא חומד לצום? לא. אז מה? לפעמים אני מתלוצץ. אני חומד לצום. מה, ברגע זה ממש? לא, באופן כללי. למה? אני חובב הומור. הומור וסאטירה? לא, סתם הומור. הומור דק? הומור בריטי? דק, לאו דווקא בריטי. גם אני בעד הומור דק. אבל לא בעד סאטירה. גם סאטירה, אם כי פחות. אני לא אוהב סאטירה. אפרופו סאטירה, אתה יודע שזאת התוכנית האחרונה? איזו תוכנית? זאת. מה אתה אומר? כן. מה, לא יהיה יותר? יהיה, אבל רק באביב. אבל אין אביב בארץ, יש או קיץ או חורף. זה מה שאני אומר. מה אתה אומר? שיהיה באביב. אתה חומד לצון. חופשי חומד. אל תתלוצץ איתי על כאלה דברים. קצת הומור, נו. זה קצת, קברת אותי. אפרופו קברת, אתה יודע שזו תוכנית מספר 13? נחס, אה? תגיד, אתה חושב שהתוכנית נפסקת בגלל שזה 13 או למרות שזה 13? לא זה ולא זה. אז מה? אני חושב שהתוכנית נפסקת במקביל לעובדה שהיא 13. במקביל. לא למרות ולא בגלל. במקביל. פרלל. וכשהיא תתחיל שוב, אתה חושב שהיא תתחיל מ-14 או מ-1? אני אמליץ להתחיל אותה מ-14 כדי שלא ניתקל ב-13 בשנית. תמליץ, בפני מי? בפני כבר ניתה התוכנית. אז מה? באביב. באביב. נחכה כאן? כן. טוב. סירות על ים כחול, את הולכת כמו מלאך, במבט עצוב כל כך, משתדלת לא ליפול למחשבות של יום אתמול. נושא אותך למעלה, איתו תמשיכי הלאה, ואת יודעת הוא שלך.
שבות של יום אתמול